מה עוד יש? הופעה נוראית גם בתקופה האחרונה. סטארט-אפ הזמין אותי להופיע, שבאמת אני לא מבינה למה הם הזמינו אותי, פשוט לא מבינה, אני לא יודעת מה, הם צריכים כזה ברקורד שלהם שהם הזמינו מוזיקאית מהסצנה המקומית, כאילו זה נראה טוב, אני פשוט לא יודעת למה, בקיצור. מה הזמינו, הסיטואציה? הסיטואציה, היום גיבוש כזה של בין הסגרים, של לפגוש את העובדים שגייסו בתקופה הזאת, ושהם לא פגשו פנים מול פנים, אז הם רוצים לעשות איזה יום גיבוש כזה על הגג שלהם. היה חם אימים, אז זה היה אני ומאור אלוש, שבדרך כלל הבסיס שלי, אבל הוא בא בתור גיטריסט מלווה. והגענו, והיה פשוט סיטואציה כזה של מפיקה, כנראה מאוד לחוצה, מגעילה, שהגענו וישר, כאילו עוד לא, עתיק עוד לא ירדנו עליי, והיא כזה, מה זה? למה לא אמרתם לי שההגברה שלכם תופסת כל כך הרבה מקום על הגג? אין לי כזה מקום בשבילכם. מה קורה? אני כזה, וואו, רגע. וזה היה נורא לחוץ ומעצבן, ובאמת היה איזה, זה היה ביום, זה היה לאחרונה, שהיה שרב מטורף, והיינו על הגג באיזה 3 בצהריים, וביקשתי שמשייה, והיא אמרה כזה, סליחה, אנחנו צריכים את זה בשביל הדגים של הקייטרינג. אני כזה, רגע, לא, אפשר, לא תהיה לנו שמשייה. אני כזה, לא, סליחה, אוקיי, מזל שבמקרה הבאתי את הקרם הגנה שלי, באמת, כי אני לא יודעת מה היה קורה אם לא הייתי זה, אני, וכאילו הסאונדמן, אנחנו כולנו מתמרחים, אני כזה, אוקיי, אני כזה, אוקיי, יש מצב לשתי כיסאות, והיא כזה, רגע, מה? לא, את היית צריכה להגיד לי קודם. כאילו יש לנו כיסא פר בן אדם, ולא ביקשת קודם. וזה, אוקיי, אני אדע להבא שיש כיסאות במשרד ענק, זה לא משהו שזה, אבל אני צריכה שתי כיסאות. והיא כזה, טוב, תראי, בוא נראה. כזה, אוקיי, איפה אפשר לשבת? היא כזה, אפשר לשבת שם. והיה שמש קופחת, והיא כזה, יש מצב לשבת איפשהו בצל. קיצור, אני ומאור מוצאים את עצמנו כזה במסדרון, עומדים ליד המעלית, כי היה פשוט רותח בחוץ, עד הסאונד, עד כאילו בלנס, באמת היה ממש מגיל ונוראי. איזה בת זונה. והמנהל, כאילו, המנכ״ל של החברה הזאת, כאילו, מאוד אוהב את המוזיקה שלי, והוא הזמין אותי והכל, אבל האירוע עצמו היה כזה לשיר, לתת הופעה מול הייטקיסטים שאוכלים ומדברים, שהם אחרי כבר איזה שעתיים גיבוש בשמש המטורפת של הגג, בטח מתים כבר ללכת הביתה. מוזיקת חדר אוכל כזה. לגמרי. ואני לא יודעת, אני לא יודעת למה זה, אבל נגיד בסיטואציה הזאת, כאילו משהו בדיסרספקט שאני מקבלת מהצד השני, ממש נותן לי דלק, ואני אפה כאילו מבחינת השואו, אני נותנת שואו מטורף. כאילו יש בזה משהו? שכאילו באמת, ומאור מסתכל עליי והוא כזה, אבי, אני לא יודע איך את שורדת את זה, אני בחיים לא הייתי עומד בדבר הזה, אבל אני כזה, אני נלחמת בשיניים, אני מתחילה כזה, אז מה המוצר שלכם? ומתחילה כזה לשאול אותם כל מיני שאלות, ולנסות לעשות איזושהי אינטראקציה, באמת, כי כבר באיזשהו שלב, הם אפילו לא מחאו כפיים בין השירים, הם לא שמו לב שנגמר שיר, מתחיל שיר אחר. תשמעי, הם אכלו דג שעבר הצללה בשמשייה, את לא יכולה לצפות מהם כאילו... ברגע האחרון התנתנה לנו את השמשייה של הדגים. נראה לי כי הרגישה לא נעים. נגמרו הדגים, את יכולה לקבל שמשייה. כן, הם עברו לאוף, את יכולה לקבל שמשייה. בוא נע. Well done. קודם כל, כל הכבוד על העניין הזה של ה... אני מכיר את זה, את העניין הזה של ה... אתם יודעים מה היה פני זונות, אין בעיה, עכשיו אני הולך להביא פה הופעה, אנחנו שרמו אותה על הראש לכם, שזה נותן לך יותר דלק, ועכשיו זה גם קשה להגיע למקום הזה, כי הרבה פעמים אתה כזה, טוב, בס, הרצח, למה אני עושה את זה, מי אני בעולם הזה, איפה אני... אבל זה רגע כל כך כבר שבאמת אין לי מה להפסיד, אז לפחות, כאילו, כבר עשיתי צחוקים עם המילים, חרטטתי שטויות, כאילו, אני ומאור עושים עיניים, באמת, זה היה כבר, זה היה, מבחינתי זה ללכת עד הסוף בהופעות כאלה. כן. וגם אני רוצה להאמין שיש עוד פעם את האנשים האלה, שכאילו, לא משנה אם הם עכשיו עם הגב שלהם אליי, הם כן קולטים אותי ומקבלים מזה משהו. כן, זה נראה לי מספיק באמת בן אדם אחד, כמו שאת אומרת, עדיף שזה יהיה יותר תמיד, אבל זה באמת מספיק בן אדם אחד שכאילו שמע אותך והתלהב כאילו. היה מישהו בסוף ההופעה הזאת, חמוד בעלי כזה, האמת אני ממש נהניתי, אני לא יודע מה לגבי האחרים, אבל אני ממש נהניתי. אני לא יודע מה לגבי האחרים. אני הכי אוהב את החמודים האלה. כן, הוא היה ממש חמוד, הוא היה בצד, מחא לי כפיים כל פעם, כן.